פנאי וכסף לסוף השבוע, דודי פטימר הוא עיתונאי, חוקר ומבקר מוזיקה. דודי, שלום. שלום ענת. שמחים לדבר איתך, ונדמה לי שאתה באמת העיסוק העיקרי שלך, הוא טיפול באומנים ותיקים, שאנחנו רואים באמת בשנים האחרונות, איך מגיעים באמת לתחתית, ולחוסר יכולת להתקיים בכבוד, ואפילו הרבה מתחת לזה. יש לך גם כמה רעיונות איך להוציא אותם מהבוץ הזה, נכון דודי? כן, למעשה אני עוסק בעיקר בתיעוד זמר עברי, תיעוד האמנים, ומהסיבה הזאת אני נקלע למצוקה שלהם מהדרך הכי אותנטית, אפשר לומר. נכון. ויש מכנה משותף להרבה מהאמנים הוותיקים שלא כל כך מצליחים להתאקלם לטכנולוגיה העכשווית. מה המכנה המשותף? הטכנולוגיה? או כי מדובר בכל מיני אנשים, מכל מיני ז'אנרים. נכון, נכון, אני מדבר על מכנה משותף שהרבה מהאומנים הוותיקים לא יודעים איך לשווק את עצמם, איך יותר להגדיל את מכסת ההופעות, את מכסת החשיפה, ובכך גם את ההכנסה. איפה הניהול האישי והמרגנים? אמנים ותיקים לרוב, לפחות בישראל, אין להם כל כך את הכלים הכלכליים, הפיננסיים, להחזיק מנהל, להחזיק איש יחסי ציבור, ולכן הרבה מהם תלויים בעצמם. אוקיי, אז מה הרעיון שלך דודי? אוקיי, אז יש כמה רעיונות קצרים שיכולים, שלא דורשים יותר מדי השקעה, אבל עם זאת יכולים להיות מאוד מועילים. אחד. הדבר הראשון שצריך זה לפתוח דף פייסבוק רשמי. הרי להרבה מהאמנים בכלל, בין אם זה מבוגרים, בין אם זה צעירים, יש פייסבוק אישי. אבל מה שלמבוגרים, הוותיקים אין, לרוב, זה עמוד פייסבוק רשמי משל עצמם. עמוד אומן כזה, שבו הם מדברים עם הקהל, עם קהל הקוראים על ההופעות הקרובות, אולי סיפורים מאחורי השירים, ובעיקר מקדמים הופעות ואירועים קרובים. אתה יודע שזה מוזר, כי פייסבוק היום זה דווקא כאילו הטרנד של המבוגרים יותר, וזה כן אופייני של אומנים נגיד בני 40, 50, 60 פלוס, יהיה עמוד פייסבוק, זה דבר טריוויאלי. נכון, פייסבוק אישי, אבל פייסבוק רשמי לא כולם, יש להם את הכוח, את העצבים, את הסבלנות. לטפל, ונכון, צריך לעבוד על זה, זה עבודה קשה כל יום. זה דורש, אבל זה דורש בערך אולי שעה בשבוע, או חצי שעה, נגיד פעם ביום, אם נהיה יותר... או לבקש ממישהו שזה כאילו בסיסטם שלו, ושיעשה את זה עבורנו. אוקיי, סבבה, דבר נוסף. אוקיי, אז כשאני אומר פייסבוק, אני מתכוון, אפשר גם להשתמש באינסטגרם, ובכל הכלים האלה, טוויטר למשל. נכון. דבר נוסף זה ערוץ יוטיוב. להרבה מאמנים יש שירים קלאסיקות שכולנו מכירים, אבל הם מפוזרים בכל מיני ערוצי יוטיוב שונים. ודבר שיכול לתרום גם לפרסום האמן וגם ליותר חשיפה, זה לפתוח ערוץ יוטיוב רשמי משל עצמך. כשאתה מלא את החומרים, את השירים שלך ואת הדברים שאתה עשית בעצמך, יכול גם, יש לך שליטה על אילו תכנים אתה רוצה לשתף עם הקהל ואילו לא, וגם ככל שיש יותר כניסות, אתה מקבל יותר כסף על השמעות. אוקיי, תגיד, אתה מדבר על זה? אתה מציע את זה לאומנים שאתה נפגש איתם? כי אתה עושה את זה הרבה. מציע, אבל לא כולם תמיד יש להם שוב את הסבלנות, את הזמן, הם לא כל כך... כבר איבדו את הפשן, איבדו את התשוקה ואת הרצון, כאילו... פסיבים. בדיוק, נכון, לשרוד. יפה, דבר אחרון אולי, דודי פטימר? דבר אחרון, דבר וחצי. אוקיי, בסדר. זה הדבר ראשון, לפנות לייעוץ והכוונה. יש לא מעט אמנים שהכוונה אסטרטגית בהוצאות ושכלול של כל מיני ציוד ותכנון כלכלי יכולים מאוד מאוד להועיל. ודבר אחרון, אחרון חביב, זה לא להשקיע יותר מדי כסף בלהקליט, להוציא אלבומים או שירים על גבי דיסקים. תקליטי שדרים, מה שנקרא, כי זה סתם הוצאה שאנשי תקשורת, נגיד אני, שאני מקבל שירים, אני מסתכל עליהם, מאזין להם דרך הלינקטון, או דרך פלטפורמות דיגיטליות, ופחות היום מהעניין הפיזי, שזה
הוצאה לא קטנה, וחבל לבזבז על כסף אם זה לא מועיל כל כך. אוקיי, חברים, כמה עצות זהב של דודי פטימר, שהוא גם חוקר וגם מבקר מוזיקה וגם נפגש עם אומנים. אז אנחנו מסיימים, דודי פטימר עם אין לי כסף אין לי, של גידי גוב, שגידי אולי זו לא דוגמה, אבל זו כן דוגמה לאיך אפשר לשרוד בכל מיני אופנים אחרים, אחרי שכבר מיצית את עצמך מבחינה מוזיקלית, וגידי עוד לא מיצה לטעמי. דודי פטימר, תודה רבה לך.